ראוי להבליט לאור ההתגברות המדאיגה של גילויי החמלה בחברה הישראלית. שלום לדוב גילהר. שלום אשרת, ראית? מי שלא קופץ יהודי, איזה מדינה גזענית המדינה הזאת. במסגרת פינתנו, מי לא כדאי לך להיות בישראל? לא כדאי לך להיות ערבייה בעכו, בפרט ערבייה בעכו שרוצה לקנות בית חדש, ובפרט ערבייה בעכו שרוצה לקנות בית חדש בפרויקט גרין פלאס של הקבלן משה חדיף. למה אשרת? כי סיכוי גדול שלא ימכרו לך. הנה הסיפור שלנו לערב. ברוכים הבאים לעכו. עכו, כך נכתב בוובסייט שלה, עיר בעלת מורשת היסטורית מרתקת, משלבת מזרח ומערב, עיר עתיקה בעלת נפש צעירה. באינטרנט מבטיחים לתייר ביקור מרגש של עבר מפואר, אבל מה? ההווה לא משהו. ביורוקרטיה שלום. דוב שלום, זה סמי מעכו. כן סמי. אני רוצה לקנות פה דירה בעכו, יש פה פרויקט גרין פלאס, פרויקט טוב מאוד, יש לי נכונות, יש לי את הכסף, אני מגיע אליהם והם לא רוצים למכור לי. למה לא רוצים למכור לך? אני חושב שבגלל שאני ערבי. בגלל שאתה ערבי לא רוצים למכור לך? נשמע מעניין, אני כבר מגיע. אהלן וסהלן. הטלפון שקיבלנו באחד הימים סיפר לנו סיפור מכוער שמתרחש לא אחת בישראל. הלכנו לבדוק. אהלן סמי. אנחנו פוגשים את סמי הווארי בקצה מגרש חניה קטן בעכו. איפה זה? איפה? המשרד מכירות שם. מדובר בשכונת וילות חדשה גרין פלאס שנבנית על ידי יזם הנדל"ן משה חדיף. החלום מכריז השלט הופך כאן למציאות, אבל השאלה האם גם לערבים? הם אומרים זה לא לערבים? הם לא אומרים, הם יותר מדי חכמים. אומרים לך רשימת המתנה, שהדגם שאתה מחפש נגמר, שהעלויות יותר גדולות. מנסים כל הזמן לטרטר אותך המון תירוצים וסיבות. שלום. אנחנו שולחים את סמי עם מצלמה נסתרת אל משרד המחירות של גרין פלאס. סמי הווארי. בהתחלה נציג המחירות משחק את המשחק במלואו. זה הדגם, ככה, חניה כפולה, כניסה לבית. הוא מציג את דגם הווילה הגדולה והעיקרה. 1,570,000. אבל כשסמי מתעניין בדגם הפחות מפואר, מתברר שהוא בדיוק הזל. דגם אחר פעם פחות חברים. כרגע להציע לך. דגם ארז הסתיים? אנחנו רוצים לשמוע את האמת, מוכרים או לא מוכרים לערבים, אבל המוכר מתוחכם מזה. אני אגיד לך את האמת, זה קבוצה של חבר'ה דתיים. כן. וקנו אצלנו הרבה דתיים. המוכר יודע שאסור לו להפלות בין קונים על רקע דתי או גזעי, והוא נזהר. מה הצעד הבא שלי? אתה מעוניין בדגם, אתה אומר לי אני מעוניין בדגם. אני מאוד מעוניין בדגם. הוא לוקח את הפרטים של סמי. תן לי לחזור אליך לטלפון הזה, בסדר? מיותר לציין שיותר לא יחזור אליו. עכו בת 46,000 תושבים, עיר מעורבת, שליש מתושבי הערבים. בית הספר למדנו שמכאן יצא הדו-קיום, אבל בשנים האחרונות, בעיקר מאז המהומות שפרצו בין יהודים לערבים ביום כיפור 2008, התושבים הערבים לא מוצאים בה את מקומם. אנחנו פוגשים את אחמד עודה, חבר מועצת העיר, בכניסה לאחת השכונות אותה נכנה ליהודים בלבד. למה מחסומים אתם שואלים? נחשו. רק לתושבי השכונה. תושבי השכונה, שכונה סגורה. כן. מדובר ברצף של שכונות וילות נאות, זו לחרדים, העיר לשומרי מסורת, זו לאנשי קבע, והאחרונה סתם לאנשים, כל עוד הם לא ערבים. 1,000 יחידות? כן. 0 ערבים. כן. בעיר שבה 30% ערבים. כן. איך הם עושים את זה? איך הם דואגים שזה יהיה נקי מערבים? כל מיני סיבות ותירוצים, כמו שומרי שבת, לחרדים, לחיילים בקבע. לו היו מקימים שכונה אחת כזאת לערבים, אז אתה אומר נגיד, אז היה כאלה ליהודים, כאלה לערבים. כן, אבל אין. רק ליהודים. שכונת גרין פלאס בעכו לא הוגדרה לא לחרדים, לא ליוצאי קבע, אלא סתם לבני אדם. אבל כשמגיעים בני אדם שמאמינים בנביא מוחמד, משום מה הם מתקשים לקנות דירה. אנחנו מכניסים את טל, מפיקת פינת הבירוקרטיה, אל משרד המחירות של הארמון הירוק. מנסים להוציא בדרך מתוחכמת מעט את התשובה לשאלה, האם מוכרים גם לערבים? נעים מאוד. חמושה במצלמה נסתרת, היא מציגה עצמה כקונה פוטנציאלית, מבקשת מידע על הדגמים השונים שמוצאים ומקבלת את כל העזרה הדרושה. קודם כל, הבניינים שאנחנו בונים זה בנייני אותה. מה זאת אומרת בנייני אותה? אל הסצנה נכנס כאילו באקראי סמי הווארי. זוכרים? הלקוח הערבי שאליו התחייבו לחזור ומעולם לא התקשרו. הייתי כאן לפני שבועיים-שלושה. הווארי סמי. סמי מזכיר את שמו ואת הביקור שלו ומתרעם על שלא חזרו אליו. למה לא חזרת אליי? לא חזרתי כי אני כרגע זה תפוס. אני אמרתי לך, זה כרגע ברשימת המתנה. לאכזבתו של סמי, הדגם שבאותו רגע מציעים למפיקה שלנו אזל עבורו ונותר רק הדגם הגדול. 1,680,000. מחיר שקפץ ב100,000 שקל מאז הביקור הקודם. אני חושב שאתם מתנהגים פה בצורה מאוד פסולה.
הם אנשים מסוימים, מצבע מסוים. על פי הנחייתנו, סמי יוצא החוצה לנהל שיחה קולנית בטלפון בערבית. טל המפיקה שלנו פונה נחרדת כביכול לאיש המחירות ומבקשת לדעת מוכרים או לא מוכרים לערבים. מבחינת אוכלוסייה, אתם לא מכניסים ערבים? איך אתה אומר? לא הבנתי. לא, מבחינת אוכלוסייה, יש לנו אוכלוסייה מעורבת. האוכלוסייה בעיר מעורבת, מבחינת מי שיכול להיכנס לפרויקט. אתם לא מכניסים ערבים בכלל. לא מכניסים ערבים, ואם זה לא היה ברור מספיק, תשמעו מה אמרו לנו שם כמה ימים קודם. ותגיד, יש לי שאלה, כאילו, אני יודעת שזה עיר מעורבת, אבל... לא יהיו ערבים. באמת? אין, אתם לא מוכרים? לא יהיו ערבים, וזה בוודאות. יצא המרצע מהשק, לא יהיו פה ערבים. אנחנו נכנסים יחד עם סמי למשרד המחירות. אמנם יש כאן מדיניות גזענית שמפלה לקוחות לפי מוצאם, אנשי המחירות טוענים שלא. אין לך משהו נגד ערבים. חס ושלום, אני לא גאים, ואני לא כלום. למה שלא ימכור? למה הוא שונה ממישהו אחר? למה שלא תמכור? כי הוא לא שונה ממישהו אחר. אמרת, אז הפרויקט הזה זה גם לערבים. יפה. יבוא שלום עלינו. מעודדים ממסר השוויון ששמענו במשרד המחירות של הגרין פלאס, אנחנו מחליטים לסייע לשכונה החדשה שייתכן ואכן פתחה את שעריה בפני אזרחים ערבים. ברוכים הבאים, פאדל. אם באופטימיות אנחנו מזמינים רוכשים פוטנציאליים צעירים מן המגזר להצטרף אלינו למסע רכישה אל שכונת הארמון הירוק. סלאם עלינו ועל כל העולם. הייתכן שנציגי המחירות בפרויקט היו כנים איתנו ולא ידחו את הקליינטים החדשים שהבאנו? שלום, הבאתי הרבה קליינטים. וכיוון שאמרת שאין שום בעיה, בואו חבר'ה. להפתעתנו מיד עם הגיענו, ולמרות הקליינטורה החדשה שהבאנו איתנו, אנשי השיווק של הפרויקט קמו ממקומותיהם ונטשו את משרד המחירות. אני לא עושה ככה. למה? אבל הבאתי קליינטים. אנחנו רוצים לעשות עסקים, אבל אנשי המחירות משום מה חייבים ללכת. אתה לא רוצה למכור? יש קליינטים סוף סוף. האם הלכו אנשי המחירות כי הקונים הם ערבים או התביישו מהמצלמות? אולי רעב תקף אותם? לעולם לא נדע. הקליינטים בכל מקרה נעלבו. לדעתי זה בושה, ממש זה לא יפה. אכזבה, לא מופתע מזה. מה זה, ערבים? לא יודע, כאילו אנחנו באים כמו חיות. זהו, סגרנו, יש הפסקה. שישים שלט פה, גם לא מוכרים לערבים, זה יותר טוב. אז נבין את התשובה מראש. אז מה יהיה עם הכל? לאן פניה? לשלום, שוויון ודו-קיום או לגזענות ואפליה? יזמים יגידו. כן, תמונת מראה מכוערת. מה אומרים? תגיד, לא מגיע לי צלה שלא הזכרתי מדינה מסוימת באירופה שבשנים מסוימות לא התירה מחירה ליהודים? לא הזכרתי. כן, לא, אל תזכיר. אתה לא מזכיר. מה הם אומרים? תגובת חברת חדיף. היא הופתעה למשמע טענות שהן הפוכות מהשקפת עולמה. לראיה, מרבית בחירי החברה אינם בני המגזר הערבי. בכוונת הנהלת החברה לבדוק לעומק את הטענות. ההנהלה רואה בחומרה רבה את הניסיון ליצור סכסוכים ומתחים מסוכנים בין החברה לתושבי העיר עכו. ואני אומר אבל הם עזבו את האתר, אז מה נהיה? לא צריך מילים. יש 30% ערבים בעכו, לא צריך למכור ל-30% ערבים. 25%, רבע פרויקט ישריינו לתושבים ערבים, עזבו את המילים. פשוט תעשו את זה. ממינהל מקרקעי ישראל, שהם, המדינה מכרה את האדמות שלה ליזם, נמסר. כי בתנאי המכרז יש סעיף האוסר על כל אפליה מסוג כלשהו, במידה ויוודע למינהל כי הזוכה במכרז לא עמד בתנאי הזה, נדמה לי שאנחנו הראינו איזה משהו שכדאי כך לבדוק, הם ישקלו נקיטת צעדים.